אין ראוי כמו אלוהים. בוא נשיר ביחד. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. כאן הבוקר אדון אנחנו שרים, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי ישוע, רק אתה ראוי לתהילותיי. בואו נתחיל להרים את הקול שלנו ולהודות לו. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. בואו נשיר לו, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. בוא נשיר ביחד בבוקר ובערב, בבוקר ובערב, בשמחה ובעצב, אהלל אותך ישוע לתמיד. אם זה כאן בארץ או איתך בשמיים, נהלל אותך ישוע לתמיד. בוא נשיר עוד הפעם, בבוקר ובערב, בבוקר ובערב, בשמחה ובעצב, אהלל אותך ישוע לתמיד. אם זה כאן בארץ או איתך בשמיים, אהלל אותך ישוע לתמיד. בוא נשיר ביחד עם כל הנשמה. עם כל הנשמה, אהלל רק אותך, ועם כל הצעקה הרוממת שמך. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי, רק אתה ראוי. בוא נשיר ביחד, רק אתה ראוי ישוע, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. רק אתה ראוי ישוע, בוא נשיר ביחד עם כל הנשמה.
כל הנשמה ועם כל הנשמה אהלל רק אותך, אין כל הסלעך, הרומם את שמך. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי ישועה, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. בוא נשאיר את זה עוד הפעם בתור הכרזה, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. הללויה, רק אתה ראוי ישועה. אין נפלא כמותך אדון, אין נפלא כמותך אדון. הללויה. בוא נשאיר עוד הפעם, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילה. רק אתה ראוי. בואו ניקח כמה דקות פשוט להרים את הקולות שלנו, להודות לאדון כמה הוא ראוי, כמה הוא נפלא, כמה הוא מדהים, כמה הוא גדול. אבא, רק אתה ראוי לכל שבח והלל, אדון, והבוקר הזה, אבא, אנחנו רוצים להיזכר בזה, אדון. לאורך כל ההיסטוריה, אבא, של העם שלנו, ראינו את הנאמנות שלך, אדון. וגם היום, אבא, אנחנו רואים את הנאמנות שלך. כל יום, אבא, בחיים שלנו, בחיים של העם שלנו, אדון. אז איך אפשר בכלל להלל משהו אחר חוץ ממך, אדון? אבא, סלח לנו אם אנחנו כן פנינו לדברים אחרים שהם לא אתה, אדון. הבוקר זה בוקר של חזרה בתשובה, אדון, לתת לך חזרה, אבא, את מה שאתה ראוי, מה שמגיע לך, אדון, כל ההלל וכל השבח וכל התפארת וכל ההדר וכל הכבוד. בוא נשאיר עוד הפעם, רק הקולות, רק אתה ראוי. רק אתה ראוי, רק אתה ראוי, רק אתה ראוי לתהילותיי. הללויה. בוא נרומם את השם שלו. הללויה, הללויה, ישועה. נרומם את שמך בלב מלא תודה. יהי שמך מבורך אדון, הושענא במרומים. נרומם את שמך, נרומם את שמך כאן הבוקר בעיר שלנו, אדון. לב מלא
תודה. יהי שמך מבורך, הושענא בא. הושענא, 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 הושענא במרומים. הושענא, הושענא, הושענא במרומים. נרומם את שמך, בלב מלא תודה. שמך מבורך אדון, הושענא במרומים. הושענא במרומים. הושענא, הושענא, הושענא במרומים. הושענא, הושענא, הושענא במרומים. נרומם את שמך, בלב מלא תודה. יהי שמך מבורך אדון, הושענא בא. נרומם את שמך, נרומם את שמך, שם ישוע, בלב מלא תודה. יהי שמך מבורך אדון, הושענא במרומים. ישוע מלך המלכים. ישוע, ישוע, אתה הוא מלך המלכים. ישוע, ישוע, אתה הוא מלך המלכים. נרומם את שמך, נרומם את שמך, בלב מלא תודה. יהי שמך מבורך אדון, הושענא בא. נרומם את שמך כאן הבוקר, נרומם את שמך, בלב מלא תודה. יהי שמך מבורך אדון, הושענא במרומים. נרומם את שמך, בלב מלא תודה. יהי שמך מבורך אדון, הושענא במרומים. הללויה. אבא, תודה לך. תודה לך על השמחת האדון שיש לנו הבוקר הזה, שאנחנו יכולים לשיר לך ולהלל אותך ולהודות לך אדון. תודה לך על כל דבר בחיים שלנו אדון. תודה לך על כל ברכה רוחנית שמגיעה ממך אדון. אנחנו מודים לך אבא, ותודה לך אדון שאתה פועל בחיים שלנו אדון. ותודה לך שאנחנו יכולים להיות שמחים אבא בזה שאנחנו יודעים שנושענו אדון. עזור לנו אבא להיות עם עיניים פקוחות לעובדים של העולם הזה אדון, שגם הם יוכלו לחוות שמחת האדון אמיתית בלב שלהם אדון. אבא, אני מבקש שפשוט גם עבור המשפחות והאנשים הלא מאמינים במשפחות שלנו אדון, שאתה תיגע בלבבות שלהם אדון. דרכנו אבא, תשתמש בנו ככלים אדון.
נרומם את שמך בלב מלא תודה, יהי שמך מבורך אדון, הושענא אמן. בוא נשיר ביחד, איך ברך. איך ברך לפניך, לפני מלך המלכים. אשתחווה לישא האלוהים. בוא נשיר עוד הפעם, איך ברך. איך ברך לפניך, לפני מלך המלכים. אשתחווה לישא האלוהים. אדון ישוע, אדון ישוע, ישוע רק אתה באמת מכיר אותי מבחוץ ומבפנים. אדון ישוע, ישוע רק אתה מכפר וסולח, משחרר ומושיע, מטהר וממלא ליבי. נשיר ביחד, נכרע ברך. נכרע ברך לפניך, לפני מלך המלכים. נשתחווה, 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 נשתחווה לישא האלוהים. אדון ישוע, אדון ישוע, ישוע רק אתה באמת מכיר אותי מבחוץ ומבפנים. אדון ישוע, ישוע רק אתה מכפר וסולח, משחרר ומושיע, מטהר וממלא ליבי. בוא נשיר עוד הפעם, אדון ישוע, אדון ישוע, ישוע רק אתה. תודה אדון שרק אתה מכיר אותנו, אדון באמת מכיר אותי מבחוץ ומבפנים. אדון ישוע, ישוע רק אתה מכפר וסולח, משחרר ומושיע,
מכפר וסולח, מכפר וסולח, מטהר וממלא ליבי, מכפר וסולח, מכפר ומושיע. תודה לך אבא שאתה מכיר אותנו, תודה אבא שאתה ממלא כל פינה בלב שלנו אדון, תודה לך אבא שאתה הכל בכל אדון. בוא ניקח כמה דקות פשוט להודות לאדון על מה שעושה בחיים שלנו, מה שעושה עבורנו השבוע הזה, שאנחנו יכולים לראות את הגדולה שלו בכל דבר בחיים שלנו. תודה לך אבא. אז בוא ניקח כמה דקות, פשוט נתרכז באדון, פשוט נתחיל להודות לו על מה שהוא עושה, על איך שהוא פועל, על מי שהוא, על זה שהוא ריבון. בוא נשאיר מכפר וסולח, מכפר וסולח, משחרר ומושיע, מטהר וממלא ליבי, מכפר וסולח, מכפר וסולח, אדון, אדון ישוע, ישוע רק אתה באמת מכיר אותי מבחוץ ומבפנים. אדון ישוע, ישוע רק אתה מכפר וסולח, מכפר וסולח, מטהר וממלא ליבי. תודה אדון. הוא ירד מהשמיים לכפר על חטאיי. אין אחד בעולם הזה שיגיד לי שהוא לא חי, כי אני ראיתי פועלו בחיי, ואני
חסד שאני כאן. כמה חסד יש עליי. הוא ירד מהשמיים. הוא ירד מהשמיים לכפר על חטאיי. אין אחד בעולם הזה שיגיד לי שהוא לא חי, כי אני ראיתי את פועלו בחיי, ואני יודע שזה בחסד שאני כאן. תודה אדון. כמה חסד יש עליי. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר כמה אני מלא תודה שיש לי. תודה אדון שאתה מכיר אותנו. תודה אדון שאתה אוהב אותנו. אותי ממך ישוע, ישוע. נשאיר עוד הפעם. הוא ירד מהשמיים. הוא ירד מהשמיים לכפר על חטאיי. אין אחד בעולם הזה שיגיד לי שהוא לא חי, כי אני ראיתי את פועלו בחיי, ואני יודע שזה בחסד שאני כאן. כמה חסד יש עליי. בוא נשיר ביחד. ישוע קח הכל אדון. ישוע קח כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר כמה אני תודה שיש לי אותך ישוע, שום דבר לא יפריד אותי ממך ישוע, ישוע. בוא נשיר ביחד. כמה חסד, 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 כמה חסד יש עליי. כמה חסד, כמה חסד, כמה חסד, כמה חסד, כמה חסד, כמה חסד יש עליי. כמה חסד, כמה חסד,
כמה חסד, כמה חסד. בוא נשיר ביחד, ישוע קח הכל. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר. ישוע קח הכל, כל דבר אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר כמה אני מלא תודה שיש לי אותך, ושום דבר לא יפריד אותי ממך ישוע. בוא נשיר ישוע קח הכל. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. כמה אני מלא תודה ישוע, תודה ישוע, תודה ישוע. שום דבר לא יפריד, שום דבר אדון, שום דבר אדון. ישוע, ישוע, שום דבר לא יפריד אותי ממך, שום דבר אדון, שום דבר אדון, שום דבר אדון. בוא נתחיל פשוט להרים את הקולות שלנו. אנחנו מודים לך אבא ששום דבר לא יפריד בינינו ובינך אדון. לא המוות ולא החיים, לא מלאכים, לא שליטים אדון, שום מצב כלכלי אבא ושום דיכאון אבא לא יפרידו אותנו מאהבתך אדון. תודה ישוע שאתה מכיר אותנו אדון, תודה לך ישוע שאתה אוהב אותנו אדון, ולא משנה מה אנחנו אולי עשינו אדון, אתה עדיין מלא חסד עבורנו אדון. אז הבוקר אבא תן לנו לזכור את זה אבא, כל אחד שצריך כאן עידוד מחדש אבא שאתה איתו אדון. לדיכאון אין מקום כאן, לספקות אין מקום כאן אבא בלב שלנו ולא כאן בבית אלוהים אדון. שהרוח שלך פועלת אדון, מלא אותנו בתקווה שיש לנו בך אדון ישוע. כמה אנחנו אוהבים אותך אדון, כמה אנחנו אוהבים אותך אדון. כמה נפלאת ישוע, בוא נשיר ביחד ישוע קח הכל. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר. ישוע קח הכל, כל דבר לך אדון. אין מספיק מילים שיוכלו להסביר כמה אני מלא תודה שיש לי אותך, שום דבר לא יפריד אותי ממך ישוע, ישוע. El tiempo de Dios en nuestra vida personal. Dios nos dio el tiempo para tener un tiempo con Dios, una oración íntima con Dios.
el tiempo que nos queda. Есть и то, что Он хочет с нами продолжать общение в будущем времени. ובמחשבות של אלוהים יש גם את מה שהוא רוצה En los להמשיך pensamientos y los לעשות איתנו. planes de Dios tiene cosas con nosotros que hacer. אני אתקן את עצמי קצת. Voy a corregirme un poco. В вечности, в Царстве Божьем. בעתיד לא יהיה זמן. En el futuro no va a haber tiempo, sino va a haber eternidad. להמשיך את היחסים האלה איתו. Va a haber una relación perpetua con Dios. 26-27 стих. בואו נפנה לכתובים, נפתח למעשה השני. Vamos a leer la palabra. Abramos 27. libro de los Hechos מאדם אחד 17. יצר את כל עממי בני אדם, להושיבם על פני כל הארץ. ויעד זמנים 17, 26. ולא מושבם, למען יחפשו את האלוהים. אולי יגששו אחריו וימצאו אותו, אף שאינו רחוק מכל אחד מאיתנו. Y de una sangre ha hecho todo el linaje de los hombres para que habiten sobre toda la faz de la tierra. Y les ha prefijado en el orden de los tiempos los límites de su habitación, para que busquen a Dios. В последнее время проповеди Евангелия, Царства Y si en alguna manera palpando puedan hallarle. הימים של מלכות Nosotros vivimos en los últimos tiempos del reino de Dios. с приходом Иисуса на землю. הזמן הזה Este tiempo comenzó cuando Jesús vino a la tierra. Божье определение, чтобы люди искали Бога в это время. והזמן הזה Este tiempo que Dios dio es para que la gente le busque a Él. שאול הוא מגיע Saúl, el rey David, לעפולה. Saulo, el emisario, el apóstol, llegó a Atenas. זה שטח של יוון, זה אנשים Es un territorio que la gente no conoce de Dios. לבשר על ישוע. Él llegó allá, Pablo, y comenzó a predicar el Evangelio. וכשהוא הלך שם, Y cuando fue allá, él vio Когда, знаете, философы, там, эти люди, которые любят слышать и говорить всегда о чем-то ואתם יודעים, היה שם פילוסופים שאוהבים לדבר על דברים חדשים. bueno, los dos. Sí, gracias. הם שמעו ששאול מבשר איזשהו ישוע, משהו חדש. Вот когда они собрались там в этом месте, он начал обращаться к ним, говорит. וכשהם נכנסו במקום הזה, הוא התחיל לדבר אליהם. Да я ходил, смотрел ваши памятники, и я увидел там один памятник, на котором было написано «Неведомому Богу». אז הוא מספר להם שהוא הלך Cuando- בעיר שלהם וראה את כל המצבות, המרפאות שיש, וראה אנדרטה אחת שרשום שם, לאל לא נודע. En el tiempo de Pablo había una parte donde él llegó a una ciudad y vio que decía en un letro que Dios no conocido. Y él, y él comenzó a predicar sobre eso, sobre el Dios no conocido que los gentiles no conocían, que era Jesús, y que tenían que postrarse a Dios. והאנשים האלה ששאול דיבר אליהם, Y, לא y היו estas, האנשים האלה. estas personas no conocían a Dios. Для вас дано время, Бог определил время и место обитания для каждого народа. וישוע אומר Jesús dijo שהציב זמן לכל גוי, לכל עם. que Dios le dio un tiempo para los gentiles, para los goim. Света, в ваш разум, в вашу жизнь. ולכם, האנשים ששאול דיבר אליהם, הגיע הזמן לדעת את אלוהים. Y Pablo era la clave para que ellos escuchen el Evangelio, לראות ולהכיר para que ellos conozcan al Dios que ellos no conocían y que ellos se postraban a un Dios que no conocían. Тьмы вывести вас в свет. ואלוהים שלח את ישוע, Y המשיח, Jesús, אתכם el Padre, mandó a Jesucristo Сегодня время a sacarles a esa gente de la oscuridad. והיום זה הזמן שלכם Y también hoy día es el tiempo לאלוהים הזה. и
de nosotros volvernos a Dios и жить для Бога, и жить с Богом. y llamarle. זמן לדעת את אלוהים Es un באמת tiempo ולחיות עבורו. para Для conocerle нас это сегодня y важно. vivir Мы para Él. живем в это же время Божье. אז בשבילנו זה חשוב, כי אנחנו עדיין חיים באותו זמן. Para של nosotros אלוהים, es באותה תקופה. importante porque nosotros vivimos en el tiempo, en ese tiempo que, ולחפש יחסים que עמוקים comenzó וקרובים עם אלוהים. para los gentiles. Вы помните, когда Иисус проходил через Иерихон, и там был один человек на имя Закхей. אתם זוכרים שישוע Ustedes עבר recuerdan que ליריחו, Jesús והיה se שם fue para מישהו בשם Jericó Он y слышал об encontró una Иисусе, persona que se שמע על llamaba ישוע, Saqueo. но лично Saqueo с escuchó ним de не был знаком. Jesús, אבל הוא לא הכיר אותו באופן pero אישי. no lo Но у conoció него de una было manera желание, он personal искал увидеть Иисуса. אבל היה לו רצון, והוא y tenía él la voluntad de И вы encontrarlo. помните эту историю? Он влез на смоковницу, потому что был маленький ростом, чтобы увидеть Иисуса сверху. ואתם זוכרים את הסיפור הזה Y שהוא ustedes נכנס על עץ, כי הוא היה נמוך ברמה, escuchan la ולראות historia את que ישוע. él se subió a un árbol para poder mirar a Jesús. Проходил, это было время, сейчас и здесь. כי זה היה הזמן, זה היה Eso הזמן era el tiempo שישוע de עובר שם, Sa- זה היה Eso era el tiempo de Jesús И que Закхей pasaba использовал это время, эту возможность para donde estaba увидеть Saqueo. וזכאי השתמש בהזדמנות Y Saqueo aprovechó el tiempo para conocer a Jesús. возле этой смоковницы. Он остановился и обратил свой взор к Закхею. ואתם יודעים Y, שכשישוע עבר y ליד cuando העץ Jesús הזה, pasó הוא נעצר al lado del árbol, Возможно, другие даже не смотрели, Jesús не видели. llamó la atención de Saqueo. Кто носил Иисуса, кто был занят своим, толпа шла, двигалась. יכול להיות שחלק Puede לא ser באמת שזכאי שם, פשוט que המשיכו ללכת, algunos נסעו no se dieron cuenta que Saqueo estaba ahí, Остановил это время. אבל ישוע עצר, pero Jesús se detuvo Время y detuvo su tiempo זכאי. это было para hablar время, con чтобы Saqueo. этот Закхей, который искал Иисуса, זה הזמן Era el tiempo זה שחיפש את אלוהים, נמצא אותו. para Saqueo, para встретил que его лично, лицом к лицу. Saqueo lo encuentre y lo conozca a Jesús ישוע פנים אל פנים וידע eh, בישוע. de una manera personal. Закхея. כשישוע נכנס לבית של Y זכאי, cuando Jesús entró en la casa de Saqueo, Сегодня пришло это время спасения для этого дома. אז ישוע כשהוא נכנס, הוא אומר, Jesús "הנה, cuando הגיע entró הזמן dijo, לישועת הבית הזה". llegó la salvación a esta casa por el arrepentimiento que él había mostrado. יש בני אברהם שצריך למצוא אותם ולהביא אותם לאלוהים. Hay gente que hay que traerlos a Dios. Очень внимательно. תראו, תסתכלו בתשומת לב. Мы можем знать אנחנו יכולים לדעת Nosotros podemos saber sobre Dios ולא לדעת את אלוהים. y, можем y чтить Бога. אנחנו יכולים po- לכבוד לאלוהים, podemos לא לדעת אותו. arrodillarnos delante de Dios, pero no conocerlo. Escuchar de Dios, pero no conocer a Jesús. זכאי חיפש. Y Saqueo buscó Есть разница в этом. יש הבדל בין הדברים. y hay una diferencia. אני אביא לכם דוגמה. Voy a traer un ejemplo. אני יודע על טראמפ. Yo conozco de Trump. אני יודע שהוא הנשיא של ארצות Yo sé que es el presidente de Estados Unidos, מכיר אותו אישית. pero no lo conozco personalmente. הוא לא מכיר אותי אישית ולא שמע עליי. Él también no me conoce a mí, Знаете хорошо Трампа? אבל מי כן? pero sí, yo sé quién conoce a Trump bien, su esposa, Близких отношениях с ним. שחיה ביחסים קרובים איתו. que tiene una relación cercana a él. Есть разные уровни познания о Боге. Да, ну, знания о Боге. יש רמות שונות של היכרות. Hay unos niveles de cómo conocer a Dios. כבר אמרתי שאפשר לדעת על אלוהים ולא לדעת אותו. Hay un nivel que puedes conocer sobre Dios, pero no conocerle a Él. Младенческом положении. Да? אפשר לדעת על אלוהים, אבל Puedes באיזשהו מהלך saber תינוק también de Dios, Наши маленькие pero ser un niño todavía. вырастают, они больше знают папу и маму. כמו הילדים הקטנים שלנו בקהילה. Como los niños כשהם גדלים, conocen a Dios aquí en la iglesia, Познание escuchan de Dios, perdón, pero no lo conocen muy bien. אז בהיכרות שלנו עם אלוהים אנחנו חייבים לגדול. No es- לגדול לתוך יחסים עמוקים Cuando יותר. conocemos a Dios tenemos que и не
crecer en Él. אפשר גם לא להכיר את אלוהים. Есть опасность в том, что можно пропустить время, когда проходит Иисус. יש סכנה בזה Hay un שאפשר peligro לפספס את הרגע הזה que שבו ישוע podemos perder el tiempo que Jesús viene a nuestras vidas. זוכרים את המקרה עם ירושלים? Y ustedes recuerdan el incidente que hubo en Jerusalén, ישוע התקרב לירושלים, cuando Jesús se acercó a הסתכל Jerusalén, ובכה. se acercó a Jerusalén y lloró Сегодня узнал. הוא אמר, y dijo, Jerusalén, si tú hubieras sabido mi tiempo, על הזמן שבו el, של הביקור, el tiempo de mi visita, של הביקור של ישוע, וזה mi visita, o sea, la visita de Jesús, Время посещения. ואת לא יודעת את הזמן הביקור של המשיח. Ты не узнал это время. pero no sabían ellos el tiempo de Jesús, la visita de Jesús. שמת לב לזמן הזה No pusieron atención cuando el Padre mandó a su Hijo, שהיו אנשים שהאמינו בישוע וקיבלו אותו, aunque hubieron algunos que creyeron en Jesús, אבל באופן כללי, pero de una manera general, באים Jerusalén y, האליטה הרוחנית y también los religiosos לא הכירו אותו, lo rechazaron a Jesús, ולא ידעה על הזמן הזה. porque no entendieron el tiempo de Jesús. בגלל זה ירושלים נחרבה, כי לא ידעו Y también fue por eso que también el templo se destruyó, Когда Бог со своей стороны делает все для того, чтобы обратиться к человеку, чтобы человек отозвался к нему, искал его. שאלוהים עושה את כל מה שהוא יכול que לפנות Dios לאדם hace todo para que el hombre vuelva a Él Есть sила y se arrepienta. Бога или отвергнуть. ולאדם יש Y el hombre בחירה tiene la elección או לדחות אותו. de recibirle a Dios o rechazarle a Él. Божий призыв и выберет Бога. אם הוא יענה Si Él לקריאה של אלוהים acepta el llamado de Dios И познает Бога. וידע את אלוהים, Он будет y, вечно. y Él sabe יהיה ביחסים נצחיים, el tiempo de Dios, Él estará con el Dios eternamente. אבל אם הוא ידחה את אלוהים, הוא Pero si rechaza a Dios, מאלוהים. estará en perdición eterna. Для нас важно вот в это время, где Бог через Иисуса обращается к людям. בשבילנו, הזמן הזה, Para nosotros el tiempo אלוהים דרך ישוע פונה לאנשים. El tiempo de Jesús es importante, el tiempo en que el Padre llama a las personas a través de Jesús. לאלוהים היו כל מיני תקופות Dios שהוא עשה, היה הזמן של Hubo- תורת משה, tuvo muchos tiempos, הוא ומוסר, hubo el tiempo de la ley, el tiempo de los profetas, נביאים שבהם דרך y vino אלוהים פנה לאנשים. que Dios hablaba a través de los profetas, Последние дни Бог говорил через Сына Своего Иисуса. Последние дни, сегодня последние дни. אבל כתוב שבאחרית הימים y dice que en los últimos días que Dios hablaría por medio de su Hijo Jesús, כתוב בתנ"ך שאת אלוהים que dice en la Biblia que a Dios nadie le vio, Медре Отче, да, Он вышел с Бога, да, от Бога. אבל הבן היחיד pero el Hijo Jesús, Показал, Он явил, el único, Он вывел на сцену Бога и показал Его людям. הוא הודיע על אלוהים. Él avisó de Dios el Padre, Él lo hizo conocer, Потому что действия, которые производил Иисус в своей проповеди, в своем слове, в своем учении, כי הדברים שישוע עשה, y las cosas que Jesús hizo, con sus acciones которая проявлялась в чудесах и знамениях, הכוח y el poder שהנפלאות que tenía para hacer milagros y maravillas, Он это через меня делает. ישוע אומר Jes- שאלוהים עושה דרכי. Jesús dijo que esas cosas, esas obras hacía Dios el Padre a través de Él, זה לא ממני, זה מהאב, זה מאלוהים. que no era de Él, כותב דרכי. que no era de Jesús, sino era el Padre en Él. וזה הוא אומר, תאמינו באלוהים ותאמינו Y también dijo, cree de mí y cree de mi Padre. Когда Иисус взял учеников, троих учеников и вывел их на гору. ועוד דוגמה, שישוע עוד- לוקח 3 תלמידים
otro בבית ejemplo. זהב. где он Lo- преобразился. Jesús llevó a los 3 discípulos al И monte там a orar, появился Моисей и Илья, беседующие с Иисусом. donde Jesús, ושם נגלו גם משה y ahí ואליהו. aparecieron Потом Moisés y Моисей и Илья Elías, los ушли, остался Иисус profetas. и ученики. אחרי זה משה ואליהו הלכו, Y ונשארו después רק se ישוע fueron והתלמידים. Moisés y Elías, Был голос y los Сына discípulos se quedaron con ברגע él. הזה היה קול מהשמיים, En ese קול tiempo של האב. «Сей есть Сын мой salió una voz возлюбленный, del в котором мое cielo благоволение, Его слушайте». זה בני אהובי, y בו dijo, בחרתי, תקשיבו לו. ese es mi hijo amado, a quien yo he escogido. Не на Илью. אל תסתכלו על No, משה no או על miren donde Moisés o donde Elías, כבר אינם. ellos ya se fueron רק ישוע. И Бог y говорит se quedó ученикам: Jesús. вот на кого смотрите, кого слушайте, и за ним следуйте. ואלוהים אומר, Y Dios dice, מצביע על ישוע ואומר, עליו תסתכלו, אליו תשמעו. mirad a Для Jesús, нас важно в a Él mirad. нашей жизни, в нашем Божьем времени, которое Бог определил для нас. בשבילנו זה כל כך חשוב. Y para nosotros es muy, muy importante el tiempo en lo que estamos viviendo. Он единственный, который ведет нас в познание Бога. להתמקד בישוע, כי הוא Que היחיד es el tiempo que tenemos que שמוביל mirar a אותנו לדעת Jesús אלוהים. y poner nuestros ojos en Él. Жизни твоих учеников Иисуса. אני רוצה להביא עוד דוגמה Quiero שני תלמידים של ישוע. dar otro ejemplo de la vida de los discípulos y Jesús. Cuando Jesús והוא התגלה לכמה. se levantó de entre los muertos y se apareció a sus discípulos, ירושלים hubieron 2 discípulos que fueron a Emaús. И вот по дороге к ним подходит Иисус. ובדרך ישוע, Y en el camino Jesús se reveló a ellos. והם לא מכירים אותו, הם לא מזהים אותו. Y ellos no pudieron identificarle. הוא מסתכל על הפנים שלהם, והפנים שלהם עצובות. Y Jesús miró sobre sus rostros y vio que estaban tristes. והם התחילו לספר לו על ישוע, Y Jesús בפעולה שהוא עשה. les preguntó por qué estaban así. Y ellos dijeron que Jesús había muerto קיבלו אותו, וצלבו אותו. y los crucificaron, y ya eran 3 días que habían pasado. ואנחנו חשבנו Y ellos pensaron que Jesús era el Mesías que iba a levantar el reino. וחלק אפילו באו אלינו, Y algunos dijeron también de entre ellos que Jesús se había levantado de entre los muertos. ובזמן הזה ישוע Y en ese tiempo Jesús les mostró, les habló, les demostró. אתם איטיים בלהבין את Ustedes son muy lentos שלו. para entender las cosas de Dios. Les reprochó, אתם שמעתם וידעתם, זה כתוב pero está escrito que el Mesías tenía que sufrir y también morir אבל אתם לא הבנתם את זה, y levantarse de entre los muertos. זה עמוק יותר, Pero ustedes אתם לא האמנתם בזה, no creyeron en eso, les reprochó Jesús. זה במילים שלי. И поэтому вы в таком состоянии, унылом в таком мрачном состоянии, потому что нет веры в вашем сердце. ובגלל זה אתם נמצאים במצב כזה, אתם Y עצובים, por eso estaban los discípulos tristes. Он воскрес, вы и этому не верите. אפילו אנשים שבאו ואמרו, Los שהוא discípulos לזה הם לא מאמינים. И он начал из no creían, Писаний объяснять им, что так должно быть. tenían incredulidad. הוא התחיל לפרש להם את הכתובים, Pero Jesús ככה היה צריך להיות. les dijo que el Mesías iba a levantarse entre los muertos. Y les comenzó a interpretar las escrituras. להמשיך לדבר איתך. Y ellos querían hablar con él, seguir hablando con él. Открылись глаза, они увидели, что это он. וכשהם נכנסו למבנה, Y cuando comieron el pan, נפתחו והם ראו שזה הוא, זה ישוע. Но Иисус es стал невидим. el pan, אבל ישוע, sus ojos se abrieron И в то время они посмотрели, y ellos miraron que Jesús era. על זה הם הסתכלו אחד Y en ese tiempo, y Jesús desapareció. когда он говорил нам, Y los dos se miraron אחד לשני, האם לא בער ליבנו בקרבנו כשהוא הלך
y se preguntaban diciendo, ¿no ardía nuestro corazón cuando hablábamos con Él, הכתובים, cuando nos traducía, nos interpretaba las Escrituras? הלב שלנו. Наш разум как обновился. Y sus corazones И наше se emocionaron משהו התחיל לבעור בתוכנו. y sus corazones ardía algo en ellos. אבל ישוע נעלם. Y Jesús se desapareció. Можно было узнать Иисуса היה אפשר לזהות את ישוע еще до того, Ellos podían identificar a Jesús, quizás antes, помолился. לפני שהוא פצע את הלחם. hubieran podido identificarle quizás antes que partiera el pan, האם לא בער ליבנו בקרבנו? porque sus corazones de ellos ardían Разъяснял Писание, היה אפשר cuando לזהות Jesús les ישוע hablaba, בדרך כשהוא פירש כתובים. потому что cuando les interpretaba la palabra de Dios. начинает гореть сердце. כשהוא אומר את הדבר שלו, הלב מתחיל לבעור. Cuando Jesús habla su palabra, el corazón comienza a arder. הלב שלהם העיד על זה שזה הוא, זה ישוע. Сердце нужно El corazón conoce que es Jesús quien está hablando y que hay que escucharle a Él. Бога, и оно меняется, изменяется. הלב שומע ומקשיב לאלוהים. El corazón escucha a Dios Меняется, когда обращается Иисус к сердцу. המחשבה של הלב משתנה כשישוע y el אומר. pensamiento Нужно también. быть внимательным к своему сердцу. אבל לכן אנחנו צריכים לשים לב ללב Y שלנו. tenemos que Сегодня время tener, общаться с Иисусом. prestar atención a lo que nosotros sentimos en nuestros corazones. Время о том, чтобы Si Dios nos está hablando, היום זה הזמן כדי שהלב שלנו יבער. tenemos que, es el tiempo חבר יקר, para que Dios también nos hable תחפש a nuestros corazones. чтобы твое сердце загорело. Busca a Dios יבער. y que tu corazón arda שהדעת שלך תשתנה. y que tu conocimiento Уже познавал Иисуса. cambie שתכיר את אלוהים בצורה עמוקה יותר. את y ישוע. que conozcas a Jesús profundamente. Ты должен Todo depende de ti. этого устремиться, этого желать. אתה צריך לרצות. Tú necesitas querer eso. Пожелал это, он захотел узнать его и увидеть. זכאי רצה את זה. Saqueo רצה לראות quería את ישוע. conocer y ver a Jesús. И действовал. הוא קיבל החלטות ופעל. Él recibió decisiones y actuó. האמונה מקבלת החלטות ופועלת. La fe Состояние просто acepta acciones y obra. אנחנו פשוט יודעים על אלוהים. Y хотеть tenemos que salir сделать выбор. Иисус, я хочу y buscar a Dios ולרצות ולעשות y querer החלטה de Dios לאלוהים y decidir Иоанна, seguir a Dios para que nuestros corazones ardan. פרק 15, ט"ו. Juan, смотрите, Божье время дано для того, чтобы приносить Juan плод. 15:3. San Juan 15:3. פה כדי שנביא פרי. Давайте прочитаем. Да, 3 стих. 3 давай. אתם כעת מתוארים בעבור Ya vosotros estáis limpios por la palabra que os he hablado. Плод или принести плод – это процесс, это время нужно, необходимо. כדי להביא פרי צריך Para traer fruto es un proceso, no es de un, no es de un, no, Со своими учениками. no es enseguida. ביד זמן עם התלמידים שלו. Jesús estuvo tiempos con sus discípulos. В духовном состоянии הוא לקח אותם Él los, él los tomó como niños возраст зрелого. והביא אותם y los llevó לבגרות a la madurez Общение с Иисусом и Его Словом, ודרך התחברות עם ישוע y, והדבר y שלו, a través de la comunión y la palabra de Dios, דרך חיים שבהם היה a קשר través de la relación que ellos tenían con Jesús. очищены и приведены в зрелость. שהם היו מתוארים והובאו Ellos estaban limpios y, Это результат y trajeron того, в чем они fruto, תוצאה של מה שהם היו el resultado בזמן.
de que ellos estaban con Jesús todo el Вы помните tiempo. притчу о бесплодной смоковнице? אתם זוכרים את המשל על Ustedes, התאנה החסרת פרי? ustedes recuerdan la Хозяин parábola de la higuera. видел смоковницу без плода, הגיע הבעל התאנה וראה את התאנה בלי Vino и он говорит, el, «Даже el- имеющий плод, el dueño de la higuera והוא אומר, y vio que no había fruto מגיע אל העץ ואני לא מוצא y פרי, decía, ya el tercer año que vengo y no encuentro fruto en ella, ולמה היא entonces lo voy a botar, lo voy a quemar. дай возможность ей готовить». והפועל, הוא אמר, תשאיר, Pero había otro hombre que decía, no, déjala, Делай для того, чтобы она принесла плод. quizás לעבוד קצת, אני este, אעשה דברים כדי שהיא תעשה. este año traiga fruto. И через год ты снова посмотришь, если она не принесет плода, тогда уже срубишь. ועוד שנה, תסתכל שוב, אם באמת היא לא תביא פרי, אז Y si el próximo año no hay fruto, entonces ישוע אמר, se lo pudiera, entonces sí, lo arrancaremos y lo echaremos. המשל הזה מדבר על זמן, Esta parábola habla sobre el tiempo, Контексте того, что не que Dios dio un tiempo. упала башня, их там накрыла, да, там Пилат кого-то убил, да. Ну, это вы знаете, кто читает Библию. הוא אמר על זה שהיו Dios אנשים שמתו, dio un tiempo. המגדל הרג אותם, או בזמן Había también unas personas que murieron que Pilatos había matado. ישוע אומר שאם אתם לא תחזרו בתשובה, Y Jesús les dijo en ese respecto, si no se arrepintieran, ellos también morirían. Людям дано время обратиться к Богу, לאנשים ניתן הזמן לפנות לאלוהים, отвратиться от своих грехов и следовать за Богом. Дано людям это время. להתכחש לחטאים Negarse a los pecados Дано людям принести плод, дано людям время принести плод. y rechazar, ניתן זמן לאנשים להביא פרי, rechazar. Новую жизнь, новую Dios nos dio el tiempo עוד חיים חדשים, פירות חדשים, para hacer fruto para Dios. אבל אם אנשים לא ישתמשו בזמן הזה, Y si las personas יבוא משפט אלוהים, no, זעם אלוהים, no lo hacen, vendrá el juicio de Dios. צמח שלא הביא פרי, Y toda planta que no dio fruto חיים עצובים. o pámpano. Слово, которое проповедовал Иисус своим ученикам, הדבר שישוע בישר La palabra que Jesús predicó a sus discípulos לו כוח לשנות, tenía el poder para cambiarlos, para purificar sus corazones y también cambiar la mentalidad de ellos, su comprensión смотреть глубже. אפילו על הכתובים, להסתכל עמוק יותר, y entender más las escrituras. Выучивать на память, לא רק לקרוא את הכתובים, No solamente לזכור אותו, leer el texto o recordarlo, todo eso sabían ellos, pero cuando Jesús estuvo con ellos השנה שלהם באה לידי ניסיון, их сердца были испытаны, y la fe de ellos fueron probados ими помогли. ההבנה שלהם, y el conocimiento de haber conocido a Dios שלהם היה חוסר אמונה. no les ayudó en un caso y les entró la incredulidad, И это заглушило их сердце. וזה חיבה אותם, חיבה את הלב שלהם. pero Jesús los amaba. ישוע מממש את זה, הוא הוריד את זה, Снял это неверие. הוא הוריד את חוסר האמונה, Он снял эти страхи, Él sacó lo que ellos, הוריד מהם את הפחד, sacó de ellos el temor y la incredulidad que había en ellos. и поэтому слово, оно имеет силу очищать нас. ולכן לכתובים יש, לדבר, יש יכולת לטהר אותנו. La palabra tiene el poder para cambiarnos. בחיים שלנו יש הרבה דברים En nuestra vida hay muchas cosas, שהשפענו הרבה מעצמנו, hay mucho de nosotros mismos, del orgullo הרבה מחשבות שלנו, y pensamientos דעות שיש לנו, y opiniones de nosotros mismos שלא מביאים פרי, que no traen el fruto en nuestra vida. Хорошие плоды в нашей жизни. ואפילו הם עושים ההפך, הם חוסמים פרי טוב.
y también bloquean de dar un buen fruto en nuestra vida. אבל כשאנחנו ניתן רשות Pero si לדבר אלוהים nosotros לטהר את הלב damos שלנו, permiso a la Добавлять palabra в нашего сердца, в y нашего que Dios мышления limpie nuestro corazón очищать. למחוק ולעקור את כל העשבים השוטים מהלב שלנו, Оно очистит y arrancar todas las נועד raíces לטהר את הלב malas, ויעשה אותו las hierbas malas de alrededor de לדעת nosotros. את אלוהים, познавать Иисуса. לדעת את ישוע, Больше Vamos a poder conocer a Jesús. לגדול בהבנה שלנו, Vamos a poder crecer что en el entendimiento de Dios. כי אנחנו זקוקים לקשר קרוב. Nosotros necesitamos una relación íntima con Dios. פסוק 7 ביוחנן. Versículo 7, San Juan 15, versículo 7. ודבריי יהיו בכם, Si permanecéis en mí y mis palabras permanecen en vosotros, pedid todo lo que queréis y os será hecho. отождествил себя со своим словом, сделал как единым. ישוע Jesús עצמו עם דבר אלוהים, עשה se hizo uno con la palabra. כאחד. Слова Иисуса Él y la palabra son uno. המילים של ישוע Sus palabras son vida eterna y espíritu. говорит, что если вы пребудете в этом, הוא אומר שאם תעמדו, Él dijo, si ustedes permanecéis en mí, если мы пребудем в этом, אם דבריי יהיו si בכם, la palabra de Dios está en nosotros, אבל לא רק באותיות, no solamente de letras, sino en el espíritu también, בידיעה עמוקה של אלוהים, en el conocimiento сердце, זה ייכנס ללב שלנו, оно profundo con Dios, זה ייכנס למחשבות, va a entrar a nuestros pensamientos, нашу жизнь, la- לחיים a nuestra vida, пребудем, todo lo que es de Dios, что означает мы y как vamos a permanecer во времени Божьем. נעמוד בו, זה אומר y vamos a permanecer en Él y vamos a andar con Él. Сегодня побыл, через месяц, потом еще. זה לא יהיה כמו שהיום, No va a ser, או אולי חודש הבא עוד קצת, hoy aprendí algo, Учеба, читать. dentro de un mes voy a aprender algo, חודש לא נורא, О Боге не думал. y no he leído las escrituras hace un mes, אין לי זמן, אני בקושי חושב על אלוהים, y yo no tengo tiempo para Dios, para buscar de Dios. אחרי זה אני אדחה את הזמן הזה, Eso no es así, הזמן של אלוהים, А придет время y плодов, quizás rechacemos el tiempo de Dios придет время жатвы, а если не будет, ויאספו את הפירות ואם לא יהיה y no va a haber fruto זמן הזל, en nosotros. ты потерял время, ты потерял все. ומישהו אמר, אם איבדת הזמן, אז איבדת הכל. Y hay una persona que dice, Хозяин смотрит, si ждет, perdiste el tiempo, lo perdiste todo. בעל הכרם מסתכל על הכרם ומחכה Eh, פרי. el hombre de la viña с Иисусом, пребывая, живя tiene que ver el fruto, tiene que ver el fruto. אנחנו חיים ועומדים בישוע, Así Dios יהיה פרי. quiere ver fruto en nosotros, espera que en nosotros haya fruto. мы можем не сразу замечать это в нашей жизни. אולי אנחנו לא ישר שמים לב לזה בחיים שלנו. Quizás no nos demos cuenta en nuestra vida lo que está pasando, זמן שאנחנו נראה pero vamos a ver שינוי בלב שלנו. los resultados Результат наших отношений del cambio de nuestra vida con Dios אנחנו נראה את התוצאות y los resultados נלמד לנצח את החטא. cuando nosotros aprendamos a andar con Dios y a vencer el pecado. בחיים שלנו, במשפחות שלנו, Vamos a ver el cambio en nosotros y también en nuestra familia. כל הזמן של פרי, Y va a venir un tiempo que va a haber un fruto תראו את הפסוק y nosotros creemos en eso. שנקרא. בזאת נכתב, En el 8, San Juan 15, 8. והייתם לי לתת En esto es glorificado mi Padre, en que llevéis mucho fruto y seáis así mis discípulos. Потому что это все от Него. כי כל זה ממנו, Это время Todo es de Él. от Него, Слово от Него. הזמן ממנו, El tiempo es de Él, su palabra es de Él, todo es de Él. Происходит כל מה שטוב, Todo lo que es bueno en nuestra vida, в сердце. כל השינויים שקורים, todos los cambios que pasan en nuestra vida es de Él. כל הכבוד לו. Y gracias a Él. Есть тоже наша роль.
y la honra es a Él. нам вся слава. אבל כל הכבוד, Tenemos Ради Иисуса, который открыл нам una tarea, כל הכבוד לדם של ישוע שניקה אותנו מהחטא שלנו. y la tarea de Él который влияет en nuestras vidas. כל הכבוד לדבר אלוהים. Gracias שמשפיע a עלינו. Dios que nos dio su sangre, que nos limpia, y su palabra. אנחנו נראה את ישוע והלב שלנו יבער. Nosotros veremos a Jesús y nuestro corazón arderá. запалите свои сердца. תפעילו את הלבבות שלכם. Божий огонь пусть горит в наших сердцах. Haced que vuestros corazones ardan con la palabra de Dios. ותגידו לישוע, ישוע תן שהלב שלי יבער בו. Y digan a Jesús, Jesús, haz que mi corazón arde. No quiero ser frío, no quiero ser tibio, quiero estar caliente, quiero quemar, quiero pensar sobre ti, Это нелегко. quiero pensar, aprender de ti. No es fácil, Прилагать все усилия. אבל זה ראוי. pero es digno את כל המאמצים שלנו. cuando hacemos todos nuestros esfuerzos, cuando ponemos todos nuestros esfuerzos לעצמנו את מלכות האלוהים. y arrebatamos el reino de Dios. Найти Иисуса. למצוא את ישוע Не отпускать его. Идти ולא לעזוב אותו. Tenemos que estar con Jesús y no dejarle הלב שלנו בוער, תשתוק. que nuestro corazón queme. Ты хотел где-то уйти, в другое место с нами, пойдем с нами. אתה רצית ללכת לאיזה מקום אחר, אבל לא, תישאר איתנו. Дальше мы хотим с тобой общаться. אנחנו רוצים להמשיך לדבר. Tenemos que seguir hablando con el Señor, Показывай больше мое сердце. con Jesús, עוד מהלב שלנו. que muestre, תהיה לי בך. que Él muestre quiénes somos nosotros, Это классно. qué somos para Él, Это qué hay en nuestro corazón. Это захватывающе. זה שובה את הלבבות שלנו. Él conquista nuestros corazones. תודה רבה. Давайте мы откроем Gracias. 5:15. בואו נפתח אל האפסים. Vamos a abrir la palabra de Dios, a Efesios 15-17. ועתה ראו והיזהרו, שלא תתהלכו Efesios 5:15. מוקירים השעה, כי הימים רעים המה. אל תהיו חסרי דעת, כי אם מבינים לדעת, Mirad pues con diligencia cómo andéis, no como necios, sino como sabios, aprovechando bien el tiempo, porque los días son malos. Нам необходимо отнестись к Божьему времени со всей серьезностью, очень ответственно. אנחנו חייבים להתייחס Nec- בזמן אלוהים. Necesitamos fijarnos en el tiempo de Dios, Как мы проведем свое время здесь с Богом, כי איך שאנחנו נבלה את הזמן שלנו פה עם אלוהים, это имеет que cuando nosotros pasemos tiempo con Dios aquí en la tierra, va a haber resultado con el tiempo que vamos a pasar con Dios en la eternidad. ваше сердце. ישוע אומר שאיפה שיהיה אוצרכם, שם Jesús dijo, donde están vuestros corazones, ahí también estará Земным ценностям и богатствам. הוא אומר לאנשים vuestro tesoro. שלכם לא יהיה קשור Tenemos que tener en cuenta que nuestros corazones no estén con los tesoros de la tierra. Что есть в этом мире. אנחנו חיים עכשיו בתקופה, אנחנו חייבים Estamos en un tiempo דברים כלכליים, כסף, כל מה שצריך. que vivimos tiempo de dinero, אנחנו זקוקים לזה. de muchas cosas. Necesitamos esas cosas, pero ישוע מדבר על סדר עדיפויות, Pero Jesús habla sobre las preferencias. ¿Cuál es tu preferencia? במקומם. Tenemos que poner a Dios en primer lugar. יש רואה קהילה שאומר Hay un pastor que dice, На какое место мы поставим Бога? על באיזה מקום נשים את אלוהים. ¿en qué lugar vamos a poner a Dios? מישהו יגיד, אני שם את אלוהים Uno va a decir, yo pongo a Dios en primer lugar, את עצמי ואת אשתי אולי במקום השני, y mi familia en segundo lugar. Бог говорит, не нужно меня ставить на места. ואלוהים אומר, לא צריך לשים אותי. Y Dios Бог во всем. le dice, no necesitas ponerme en ningún lugar. Бог не есть тот, Yo estoy en todas las cosas. местами определяем. אלוהים הוא לא, המקום של אלוהים זה לא המקום שאנחנו נגיד עבורו, נגדיר עבורו. Бог хочет напомнить. Dios no es algo que tú lo puedes fijar. Бог хочет благословить Dios es lo que llena todo. אלוהים רוצה לברך אותנו בכל
Dios quiere ביחסים שלנו. bendecirnos en todos los ámbitos de nuestras vidas. потому что все, отдай все твое сердце, всю свою жизнь. אז לאלוהים לא צריך לשים אותו Dios באיזשהו no, מקום. הוא אומר, Dios no necesita que tú lo pongas en algún lugar de Это есть preferencia, ответственность, чтобы вот это время, которое Бог определил для нас, чтобы мы его берегли, хранили его. זאת האחריות שלנו שהזמן הזה שאלוהים נותן לנו, nuestra responsabilidad es que שנשמור עליו על הזמן. Que Dios nos da el tiempo, es que lo aprovechamos, redimimos el tiempo. שאול השליח אומר, תהיו חכמים, Pablo dice, sean sabios, הוקירו, redimid el tiempo, את השעה, aprovechar el tiempo, guardar el tiempo, תפחדו לאבד אותו, Потому что оно проходит быстро. כי הוא עובר מהר. porque pasa el tiempo rápido. ומשה התפלל, Y Moisés habló, Научи нас счислять дни наши мудро. Научи нас счислять так наши дни. ומשה התפלל, אלוהים, Moisés תלמד אותנו, le dijo Dios לספור את הימים שלנו, en el libro de los Salmos, Señor, enséñanos a contar nuestro tiempo יהיה לנו לב נבון, para que tengamos un corazón entendible, inteligente תבונה של אלוהים, y sabiduría, pasar el tiempo en la tierra, porque hay peligro, porque hay días malos, ובימים האלה אנחנו חיים. y esos días malos nosotros vivimos, tiempos malos del diablo. הוא רע, זה השם שלו, Él es malo, él es mentiroso, הוא רוצה לעבוד él quiere engañarnos. Убрать наш фокус с Бога, с Иисуса, с познания Бога. Убрать наш фокус от Бога. להוריד את הפוקוס שלנו, Él quiere sacar nuestro focus, nuestro concentramiento de Dios, de Jesús, Вот этот мир, в котором мы живем. ולהעביר את הפוקוס שלנו y, לעולם y הזה, que nosotros nos enfoquemos en el mundo, Себя. להעביר את הפוקוס על עצמנו, y que nos enfoquemos en nosotros mismos también, עסוקים בבעיות שלנו, que estemos concentrados en nuestros problemas Свой фокус на Него. ואפילו להעביר את הפוקוס שלנו עליו, על השטן. y que nuestro enfoque también sea sobre el diablo, Больше говорили о нем, чем об Иисусе. שכל הפוקוס שלנו יהיה על השטן ולדבר עליו יותר, que todo nuestro enfoque sea sobre Él y hablemos solamente de Él יותר לדבר y, על צורר המשיח, על הדברים השליליים, То есть были заняты всем, y también cosas negativas, שנהיה עסוקים בכל דבר y חוץ que estemos שלנו עם אלוהים. estemos desconcentrados אפילו בא במסווה y que no nos y eso no nos ayuda a concentrarnos en Dios. שהוא מגיע אלינו מהתנ"ך, но он в эту La palabra de Dios, вставляет. Примесь свою, добавку свою, разбавляет הוא Божье Слово. מוסיף, הוא לוקח את דבר אלוהים ונותן את התוספות שלו. Satanás utiliza la palabra חווה, y engaña, así como hizo con Eva. Да, что вам сказал Бог? Да, это Божье Слово. Бог так сказал. Не кушай с этого дерева. הוא לקח את מה שאלוהים אמר, הוא אמר כן, Él אלוהים ככה אמר, לא agarró la palabra de Dios, dijo, sí, Dios dijo esto, pero agregó cosas para poner incredulidad en la persona. וחווה En el ספק caso de Eva, מוסיף ספק לתוך él sembró duda en su corazón sobre Dios. Разбавляет Божье Слово сомнениями. וכשהשטן מערבב Y cuando Dios mezcla la palabra de Dios con las dudas בחיים שלנו, en nuestra vida, en nuestros pensamientos, הדבר שלו מאבד מהכוח שלו. la palabra pierde su poder. הוא לא מוצלח, הוא לא No trae fruto, no es exitoso, כבר נעשה לא נקי, הוא porque no está limpio, está mezclado con las dudas. Сохранить его в вере. לשמור באמונה Tenemos que guardar la palabra, ולחיות לפי הדבר. vivir la palabra, ובזה guardar la fe, החוכמה מאלוהים. y eso es la sabiduría de Dios. ויש לנו הרבה דוגמאות. Tenemos muchos Мудрые. ejemplos de las palabras. Они знали время, в которое они живут. הם ידעו את הזמן, את התקופה שבה הם
ellos sabían el tiempo, los discípulos. ידעו איך להשתמש בזמן הזה, לנצל אותו, איך לחיות בזמן הזה. Что говорить и что делать в этом времени. מה לומר ומה לעשות בזמן. Ellos sabían qué tenían que hacer, В этом времени. איך להתכונן. cómo prepararse para estos tiempos. Готовились к приходу жениха. האלומות החכמות Jesús les dio el ejemplo de las vírgenes Они готовились и приготовились, знали. sabias, התכוננו והם ידעו que ellos И они tenían встретили que готовности жениха. והם פגשו את prepararse para encontrar Когда придет Иисус. al esposo. אנחנו לא יודעים מתי ישוע יבוא. Nosotros no sabemos cuándo Jesús va a volver. אף אחד לא יודע, רק אלוהים. Nadie sabe, solo Dios sabe. Как проводить это время? אבל ישוע מלמד אותנו Y Jesús dice cómo pasar el tiempo, ese tiempo, hasta que nosotros veamos a Dios, a Jesús. Поэтому Иисус сказал, бодрствуйте, смотрите на время. בגלל זה ישוע אומר, Jesús dice, "פרי, תסתכלו על traed de fruto. Позвольте, чтобы лукавый обманул и увел вас. אל תיתנו לשקרן, לשטן, No, que no nos caigamos en la trampa de Satanás, Давайте в молитве и бодрствовании. Да? תוקיעו את הזמן הזה que redimemos el tiempo, aprovechemos el tiempo, בחוכמה ובתפילה, que oremos, que pasemos tiempo con Dios תהיו y nos llenemos de la sabiduría de Dios תגדלו באלוהים. y crezcamos en Dios. Свою жизнь провел в отношениях с Богом. ומי שמילא את החיים שלו ביחסים עם אלוהים, Quien estuvo con Dios И нашел Бога, и пребывал. en su vida מי שהשתמש, ניצל נכון את הזמן, y usó bien el tiempo con Dios, Познавал Бога, познавал лучше. יודע את אלוהים טוב יותר, sabe a Dios y conoce a Dios, Кого познал Бог. ומי y el, שאלוהים ידע אותו, Вот отступит от всякой неправды, האיש הזה שככה ימלא את החיים שלו да соединится с Богом, с Божьим Духом. משקר והוא יהיה אחד עם la persona sería uno con Dios Без Бога. al conocer a Dios. Y Dios siempre va a estar con él y él va a estar con Dios hasta que Jesús venga. Павел говорит, ושאול השליח אומר что Pablo они будут всегда dice שהאנשים האלה יהיו תמיד עם אלוהים. que estas personas van a estar bien con Dios. таких людей. אני רוצה להיות מהאנשים האלה. ¿Quién no quiere estar con Dios? אני תמיד רוצה להיות עם Даже אלוהים. тогда, когда придет время, я умру и перейду. Yo quiero estar con Dios. הזמן ואני אמור, Y cuando llega el tiempo que yo tenga que dormir יבוא לפה ויקח אותנו, o que el Señor venga en las nubes, נהיה תמיד. nosotros vamos a estar con el Señor siempre. תודה לישוע. Давайте поблагодарим Бога за это время Божье. Gracias a Dios. Vamos a darle gracias a Dios por este tiempo. הזמן הזה עם אלוהים, Y pasemos tiempo con Dios, Впустую. שהחיים שלנו לא, que nuestra vida no sea por gusto, que nuestra vida no sea en vano, יהיו מלאי פרי. sino nuestra vida sea con fruto, И сохраним. que nosotros redimemos el tiempo, guardemos el tiempo hasta que Jesús venga. Vamos a orar. Отец Небесный, мы благодарим Тебя Padre que estás en los cielos, te damos gracias. за это время. Te damos gracias por este tiempo, Это время спасения. Мы благодарим Тебя por este tiempo de leer, de escuchar tu palabra, за это слово, которое Ты даруешь для нас. מודים לך על הדבר שלך שאתה por tu palabra que tú nos das. הייתי רוצה שכל אחד מאיתנו, Quiero que cada uno de nosotros בזמן החיים שלנו Он בעולם הזה, познавал Тебя более и более. נדע אותך יותר ויותר, te conozca Господь, в вере, נדע לך באמונה, y crezca en ti en fe, ברוח הקודש, en el Espíritu Santo, ore славы Твоей, как вода. ושהחיים שלנו, y que nuestra vida Ты, Отец, прославился. traiga fruto. שאתה אלוהים תהיה גדול בחיים שלנו, Que tú, Dios, tú eres grande, Señor. שכשיגיע הזמן שלנו להיפגש איתך, Y cuando venga el tiempo que te miremos, nos encontremos contigo, תודה לך, אדוני, que estemos contigo siempre.
En el nombre de Jesús, amén. Велике благословення. Год Адонай. יברכך אדוני Dios וישמרך. te bendiga y te guarde. יאר אדוני פניו עליך Haga resplandecer su rostro sobre ti עליך וישם לך. y te dé gracia y te dé paz. האדון La gracia del Señor Jesús ואהבת אלוהים y el amor de Dios y la comunión del Espíritu Santo sea con todos ustedes. Amén. העלית אותי מן הבוהלים, רוממת אותי על עצום מלכי, נתת בפי שיר חדש דודי, דגלך עלי אהבה. בוא נודה הבוקר לאדון. העלית אותי מן הבוהלים, רוממת אותי על עצום מלכי, נתת בפי שיר חדש דודי, דגלך עלי אהבה. האוהב השושנים, אתה דגלך עלי אהבה, תגול מרבבה, אתה דגלך עלי אהבה. העלית אותי מן הבוהלים, רוממת אותי על עצום מלכי, נתת בפי שיר חדש דודי, דגלך עלי אהבה. אריה יהודה, אתה דגלך עלי אהבה, העשה נשחט עבורי, אתה דגלך עלי אהבה. העלית אותי מן הבוהלים, רוממת אותי על עצום מלכי, נתת בפי שיר חדש דודי, דגלך עלי אהבה. העלית אותי מן הבוהלים, רוממת אותי על עצום מלכי, נתת בפי שיר חדש דודי, דגלך עלי אהבה. אמן. אז כמו שאנטוליה אמר, הזמן ממשיך ואלוהים רוצה לפעול בחיים שלנו. אז בואו נזכור את כל מה שעושה עבורנו ופשוט נמשיך להשתחוות לו וניתן לו את כל ליבנו. שיהיה לכם שבת שלום ומבורכת.